שלום, חיים פסח. שלום. שלום וברכה. אנחנו סיכמנו בינינו שאנחנו נדבר על הימין החדש היהודי בארצות הברית. ואנחנו, כמובן, אתה תספר על עצמך, איך הגעת לזה ומה משפחתך, מה מקורותיך, אבל לא נתחיל במאה ה-18, כמו שדיברנו לפני ההקלטה, נתחיל מהרב כהנה שהקים את הליגה להגנה יהודית, ואז איך זה המשיך, מה היה, פעילויות, וגם מה קורה היום. בבקשה. קודם כל, אני מאוד מודה לך על ההזדמנות להיות פה. בשנת 1971, למניינם, אני הצטרפתי לליגה להגנה יהודית. הייתי אז בן 14. הרב כהנה היה מאוד מפורסם כבר. הפעולות של הליגה קיבלו סיקור תקשורתי מסיבי בארצות הברית. למה? כי התדמית של היהודים הייתה תדמית של אנשים פסיביים, אפילו פחדנים. והליגה שינתה את זה עם הפעילות שלה. ואגב, זה למרות הקמתה של מדינת ישראל וכל הגבורה בישראל, אבל לגבי היהודים באמריקה, הם עדיין הייתה להם תדמית כזאת. הרב כהנה שינתה את זה. וזה היה בעיקר בפעילות של הליגה למען אחינו בברית המועצות. היו מעל 2 מיליון יהודים בברית המועצות, הם היו אסירי ציון, לא נתנו להם לעזוב את ברית המועצות, והיהודים באמריקה פשוט לא עשו שום דבר, כמעט לא עשו שום דבר, חוץ מפעילים בודדים פה ושם, למען אחינו בברית המועצות. אז ראינו שממש כמו בשואה, כשיהדות ארצות הברית לא עשתה מה שצריך למען 6 מיליון יהודים שנרצחו בשואה, ראינו שוב לגבי אחינו בברית המועצות, לא היו מוכנים לעשות שום דבר. אגב, היהודים באמריקה היו מאוד פעילים למען כל מיני עניינים לא יהודים ואפילו אנטי יהודים, אבל למען אחינו בברית המועצות, שום דבר. אני ראיתי מה שהרב כהנה, מורי ורבי הרב מאיר כהנה, זכר צדיק וקדוש לברכה, השם יקום דמו, עשה. והתרשמתי מאוד, ורציתי להיות פעיל. כמעט מיד הרב כהנה גייס אותי לפעילות, כי אני ביקרתי במשרדים של הליגה, כשהרב כהנה ראה אותי, הוא אמר לי, הוא מיד ניגש אליי ואמר לי, האם אתה מוכן לעשות משהו חשוב מאוד למען אחינו בברית המועצות, כי אתה בן כמה אתה, ואני אמרתי לו שאני בן 14, והוא אמר, בגיל שלך אתה תוכל לעשות הרבה. קודם כל, כי אתה תוכל להיכנס לכל מיני מקומות לא חושדים בבין 14, ולא רק זה, התוצאות המשפטיות לא תהיינה חמורות בגלל הגיל שלך. אז הפעולה הראשונה שלי, כאילו הליגה אז הייתה מסגרת חוקית בארצות הברית או בלתי חוקית, או איך היה המצב? לא, חוקי לחלוטין. היו משרדים, היו זה היה ארגון רשמי, רשום, וזה היה ארגון חוקי, אבל הליגה לפעמים, חברי הליגה עשו דברים בלתי חוקיים, והרב כהנה אמר שלפעמים צריך לעשות את זה כדי לשחרר את אחינו. אז הייתה המסגרת של הליגה, ארגון שמפגין, ארגון עם מסיבות עיתונאים, ארגון עם משרדים, ארגון עם סניפים,
וגם גם הייתה מחתרת. כמה חברים היו בארגון? זה תלוי איך מגדירים חברים. פעילים היו אולי 200-300, באמת פעילים. אבל לפעמים כשהיו לנו הפגנות, היו לנו כמה אלפים. אז אני, הדבר הראשון שאני עשיתי, הרב כהנא ביקש ממני לעשות את זה ואני הסכמתי. אבל לפני זה, איך הגעת בכלל לעניין של הליגה בתור ילד? הייתה הפגנה למען יהדות ברית המועצות מול המשלחת הסובייטית באום, ואני הלכתי להפגנה. אתה התגוררת בניו יורק. נכון, בעיר ניו יורק, ואני ראיתי חברי הליגה והרב כהנא שם, ואני ביקשתי טופס כדי להצטרף, קיבלתי, ואני הצטרפתי לארגון. כן. אז הרב כהנא אמרת ביקש ממך משהו. כן. אז היו כל מיני אירועים תרבותיים של הסובייטים. והסובייטים עשו את זה בלט, כל מיני אירועים כאלה. הסובייטים ביקשו לעשות את זה כחלק מהתעמולה שלהם. למה? כי אחרי שאנשים היו רואים את הרוסים המוכשרים, איך שהם רוקדים, איך שהם שרים, איך שהם עושים בלט, אחרי שהם היו רואים את זה, היה קשה מאוד לשכנע את האמריקאים שאותם אנשים מטורבטים כאלה עושים זוועות נגד העם שלנו. ואז הרב כהנא החליט שצריך להפריע למסע הזה, למסע הסובייטי הזה, להביא אירועים תרבותיים כביכול לארצות הברית. אז אני הלכתי לאירוע כזה, ואני, כשהם רקדו, זה היה במדיסון סקוויר גארדן, שזה היה המקום המפורסם ביותר בארצות הברית בשביל אירועים כאלה. והיו בקהל, אני חושב, משהו כמו 10,000 אנשים. יש שם מקום ל-80,000, לא? כן. כן, אני לא יודע אם זה, אני לא יודע את המספר המדויק, אבל יש מקום להרבה יותר, כן, נכון, גם כן. אני הייתי שם פעם באיזה משחק כדורסל, ומישהו אמר לי ששם נכנסים 80,000 איש או משהו כזה. יכול להיות, אני לא יודע את המספר המדויק, אבל 10,000 בטח, כן. יש אפשרות. בכל אופן, היו בערך 10,000 באירוע הזה. והסובייטים רקדו, ואני הייתי בקהל, וה-FBI, השב"כ של ארצות הברית, ה-FBI, וגם המשטרה בניו יורק, הם היו בכניסה, בפתח, כדי לעצור חברי הליגה. הם כבר הכירו את חברי הליגה הפעילים, אבל הם לא הכירו אותי. אז הם נתנו לי להיכנס. והיה לי שק של גולות, מאות גולות, ואני רצתי וקפצתי על הבמה, ואני שחררתי את הגולות, והייתה פאניקה, ממש פאניקה, בין הרוקדים הרוסים, כי אז התדמית של הליגה הייתה תדמית מאוד אלימה, כי היו פצצות והיו כל מיני פעולות שגרמו שהתדמית שלנו הייתה תדמית של מחבלים, פנאטים, מטורפים, והרב כהנא דווקא רצה את התדמית הזאת. הוא רצה שתהיה לנו התדמית הזאת. למה?
כי הוא רצה שהסובייטים שתהיה פחד אצל השליטים הסובייטים, שאנשי הליגה עלולים ממש להרוג דיפלומטים סובייטים. ואם הם יפחדו שזה יקרה, כי זה היה אסון לגבי, אם זה היה קורה, זה היה אסון לגבי היחסים בין ארצות הברית לבין ברית המועצות. המטרה שהסובייטים הייתה יחסים כמה שיותר טובים עם ארצות הברית, כי הם כבר היו במצב מאוד גרוע לגבי הכלכלה שלהם, לגבי... איזה שנה זה היה? 71, בשנת 71, והיה מה שנקרא דייטנט, שזה יחסים טובים כביכול בין המעצמות, בין ברית המועצות לבין ארצות הברית. האסטרטגיה של הרב כהנא הייתה להזיק כמה שיותר ביחסים בין הסובייטים לבין האמריקאים, כדי להראות לסובייטים שהם לא יכולים לקיים יחסים טובים עם ארצות הברית כל עוד שהם לא ישחררו את אחינו בברית המועצות. זו הייתה האסטרטגיה. אז אני הייתי באירוע הזה ושחררתי גולות, ואחד מהרוקדים נפל כי הוא פחד, הוא חשב שאולי זה פצצה, והוא נפל, ועשרה אנשי ביטחון סובייטים תפסו אותי, והם הרביצו לי, ובאמת הרביצו לי, היה דם על הפנים שלי, ומסרו אותי למשטרת ניו יורק, אבל כל התקשורת האמריקאית הייתה שם. אז זאת אומרת שפרסמנו באירוע הזה את מה שקורה לאחינו בברית המועצות, ואני צעקתי כשהם הובילו אותי, המשטרה, כשהשוטרים הובילו אותי החוצה, כדי, אחרי שהם עצרו אותי, אני צעקתי, "Free Soviet Jews, Free Soviet Jews." תשחררו את היהודים בברית המועצות, אני צעקתי. וזו הייתה הפעולה הראשונה שלי בליגה. רגע, אבל היה לך משפט, שמו אותך, מה קרה? היה משפט, אבל זה לא היה דבר רציני בגלל הגיל שלי, ולא היה לי רקע פלילי אז, וגם כן, השופטים הלא יהודים באמריקה העריכו את הליגה. הם לא אמרו את זה, הם אמרו, לא, זה בלתי חוקי, אבל הם העריכו את הליגה דווקא. תגיד לי, ואיך עורך התייחסו לכל העניין? ההורים שלי תמכו בי, אבל זה מה שאני רציתי לדבר על זה דווקא, כי יש לי במשפחה שלי אנשים שהיו בכירים בממסד היהודי, והחברים שלהם בכירים בממסד היהודי. אני אפילו לא רוצה אם אפשר לא למסור את השמות שלהם, הם כבר לא בחיים דווקא, אבל הדוד שלי, הדודה שלי, הם היו אנשים מאוד פעילים בממסד. מה זה בממסד? בממסד הציוני או היהודי? אני חושב, קודם כל, אני לא חושב, אולי הם אומרים שהם ציונים, אני לא חושב שהם ציונים אמיתיים, אם היו אומרים את זה. לא, מה שנקרא התנועה הציונית, הם כאילו כן, היו... כן. כי יש גם בארצות הברית ארגונים לא ציוניים. נכון. אני מדבר על ארגונים כמו בני ברית. כן. כמו הליגה נגד השמצה, כמו הקונגרס היהודי האמריקאי, הוועד היהודי האמריקאי. אלה ארגונים שאז היה להם תקציב של
מאות מיליוני דולרים כל שנה, אפילו לפעמים יותר מזה, אפילו מיליארדי דולרים. היו להם תקציבים ענקיים, והם פעלו בכל מיני תחומים, אבל לא רק שלא עשו כלום למען אחינו בברית המועצות, אלא דרשו שהממשלה בארצות הברית דווקא תשפר את היחסים עם ברית המועצות, כי הסובייטים אמרו להם, אם אתם באמת רוצים לשחרר את היהודים, אם אתם רוצים משהו טוב בשביל היהודים ברוסיה, אתם חייבים לבקש שהיחסים שלנו עם ארצות הברית יהיו טובים, כמה שיותר טובים. אז, והם האמינו את הסובייטים, למרות שההפך היה הנכון, היה צריך ממש לאיים על היחסים האלה כדי לשחרר את אחינו, אבל הם לא חשבו ככה. וגם כן, הדבר היחיד שתמיד הדאיג אותם זה האם אנחנו עלולים לגרום לאנטישמיות. זה היה הדבר היחיד שהדאיג אותם. גם בשואה זה היה ככה. הם סרבו לעשות כלום בשואה. שום דבר לא עשו בשואה, אפילו כשנפגשו עם רוזוולט, ימח שמו וזכרו, שהיה אחראי למדיניות שגרמה לרציחתם של 6 מיליון יהודים, השם יקום דמם. אפילו אז הם לא ביקשו, הם לא דרשו מרוזוולט להפציץ את מחנות המוות, ולעשות מה שארצות הברית הייתה מסוגלת לעשות כדי לעצור את השואה. הם לא עשו את זה. אז היה רק ארגון אחד שבאמת פעל למען אחינו בברית המועצות, הארגון של פיטר ברקסון ובן הקט. בן הקט היה מפיק מפורסם בהוליווד בארצות הברית, והוא ניסה לעזור לאחינו בברית המועצות, אבל בכל אופן, הממסד היהודי לא עשה כלום למען אחינו בברית המועצות. לא הייתה אפילו הפגנה אחת במשך כל השואה. היו הפגנות על כל מיני נושאים אחרים, אבל למען אחינו בברית המועצות אפילו הפגנה אחת. לא רק ברית המועצות, בכלל במזרח אירופה, גם בהונגריה ופולניה, זה לא רק ברית המועצות שאתה מזכיר את זה, לגבי השואה. לא, אני לא מדבר על השואה בברית המועצות, אני מדבר על השואה באופן כללי. כן. באופן כללי, באירופה הם לא עשו כלום, כדי להציל את אחינו. אותו דבר לגבי אחינו בברית המועצות, לא עשו כלום. אז אנחנו החלטנו שצריך... רגע, אז מה יצא לך בכל אופן? אז אתה השתחררת, לא, קיבלת איזה כנס או משהו? לא. לא, השופט הסהיר אותי לא לעשות את זה שוב. זהו, זה מה שקרה. בינתיים... תגיד לי, אבל אתה באותו זמן בתור בן 14, היית בבית ספר. נכון. ומה, איך התייחס, בית ספר יהודי או בית ספר כללי? כללי. ואיך התייחסו התלמידים אליך? הם לא כל כך התייחסו לזה. הם לא כל כך, התלמידים לא כל כך התייחסו לאירוע הזה, אני לא יודע למה, אבל כי הייתי בטלוויזיה ובעיתונות, אבל לא התייחסו, אבל המשפחה שלי כן. במובן, אתה אומר במובן החיובי המשפחה שלך. ההורים, אבל הדודים ועוד משפחה מאוד, זה היה מאוד שלילי, והם ערכו מפגש ביני לבין מנהיגי הממסד היהודי, כדי לשכנע אותי שזה אסור לעשות דברים כאלה, שזה רק יזיק לאחינו בברית המועצות, אסור לעשות דברים כאלה. אז היה מפגש בבית של הדוד שלי, ובמפגש היו רבנים כביכול, ובשבילי הם לא רבנים כי הם לא היו אורתודוקסים, אבל היו רבנים כביכול, והיו עוד מנהיגים יהודים רבנים רפורמים, רפורמים וקונסרבטיביים, כן.
והם אמרו לי, אתה, מה שאתה עושה זה עלול לגרום עוד שואה נגד אחינו בברית המועצות. לך תדע מה הסובייטים עלולים לעשות לאחינו אם, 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 אם תעשה דברים כאלה. זה אסור לעשות דברים כאלה. ולא רק זה, הם אמרו לי שאפילו אנשים שמסכימים איתנו שחייבים לשחרר את היהודים בברית המועצות, שזה אי צדק, אפילו אנשים שמסכימים איתנו, הם לא יסכימו אם אתה תפריע לאירועים תרבותיים, אם אתה תעשה דברים כאלה, על זה אף אחד לא יסכים עם דבר כזה, כי זה אירוע תרבותי, איך זה שייך לעניין? לא עושים דבר כזה. אז אני הייתי מבולבל אחרי המפגש הזה, כי הייתי רק בן 14, והם היו אנשים עם יכולת שכנוע, ואני הייתי מבולבל. אז אני חזרתי לרב כהנא. רגע, חכה. אז בוא נעצור פה, הנה עשינו כבר חצי שעה, ואחרי שנייה אני אעלה את זה עוד פעם. בסדר. אהבתם? לחצו לייק. חשוב בעיניכם? לחצו שיתוף. פרטים נוספים לרכישת ספרים בכותרת. להתראות בסרט הבא.